שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום היה לאמא שלי יום הולדת, אז קניתי לה עוגה, והלכנו למסעדה לחגוג את יום ההולדת של אמא שלי שחל היום, וקניתי לה עוגה. בדרך לשם, למסעדה, אני נהגתי באוטו עם המשפחה לכבוד יום ההולדת של אמא שלי שנחגג היום, וקניתי לה עוגה. ואז חניתי, וכשיצאתי מהאוטו ליד המסעדה לכבוד אמא שלי שיש לה יום הולדת חל היום, קניתי לה עוגה, אז דרכתי לא טוב על הרגל ונשברה לי הרגל, רגל שמאל, גב הרגל, גב הרגל, נגיד זה כף היד, זה גב היד. אותו דבר יש רגל, יש כף הרגל, אז פה נשבר לי, בגב הרגל. בלוב, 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 בלוב. סוינט לי. ואז צלעתי למסעדה והזמנתי בולונז. פפדרלה. זה סוג של פסטה, עווה כזה. לא עווה, רחב. רציתי שיהיה עווה, אבל זה היה רחב. זה לא מה שציפיתי ביום ההולדת של אמא שלי, שחל היום, קניתי לה עוגה. אבל היה טעים הבולונז, אז אכלתי. אחרי זה, הייתי צריך לבקש מהמלצר עוד ספגטי בולונז, הפעם ספגטי, לא פפדרל, ולא פנה, ולא פטוצ'יני, אלא ספגטי בולונז, נכון? נכון, תמיד אומרים ספגטי בולונז, ספגטי בולונז, אף אחד לא אומר ריגטוני בולונז, אף אחד לא אומר פפדרלד בולונז, תמיד אומרים ספגטי בולונז, בגלל שזה הכי טעים, הספגטי, למה לא הזמנתי ספגטי? פשוט תזמין ספגטי בולונז, זה הולך טוב, הספגטי, שזה סוג של פסטה, ביום אולי הייתה של אמי, שחל היום, קניתי לה עוגה, זה פסטה עם רוטב רגו בשר, שנקרא בולונז מבולוניה באיטליה. פלופ, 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 פלופ. סיינטלי. לכבוד יום הולדתה של אמי, שחל היום, קניתי לה עוגה. אז הייתי צריך לבקש מהמלצר עוד ספגטי בולונז שישים לי טייק אווי, כי סבבה, אכלנו צהריים, סבבה, אבל מה עם ארוחת הערב? אני גם רעב בערב, מה קרה? אז אחרי זה צלעתי משם, חזרה הביתה, עם האוטו, ביום הולדתה של אמי, אכל היום, קניתי לה עוגה, בבית אכלנו עוגה, שקניתי ליום הולדתה של אמי, שאכל היום, וגם יש בלונים, חלק מרחפים כלפי מעלה וחלק כלפי מטה. בגלל שחלק יש בהם אוויר וחלק יש בהם אליום. זה חומר גז שקל מהאוויר, לכן הוא עולה כלפי מעלה. בלו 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 בלו. סוינט לי. עכשיו כואב לי הרגל ונשברה לי הרגל, אני לא חייכת. והייתי רעב בערב, אז הכנתי פתיתים עם שועית. בהתחלה הבאתי ביס לזה, וזה היה מגיל. אז אמרתי איכס, ואחרי זה אכלתי עוד, וזה פתאום נהיה טעים. אז אמרתי איכס, איכס טעים. לא משנה. בעוד 6 ימים, לי יהיה יום הולדת. בלו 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 בלו. סוינט לי. אז נשברה לי הרגל, כואב לי. אווה. אז תביאו לי לייק לשיפור המצב רוח. בזמן שאני צולע מפה לשם ואוכל פתיתים עם שועית. ועוגה, גם יש עוגה.